בינואר 2012, הודעה מסתורית הופיעה באינטרנט. רקע שחור, טקסט ירוק ומשפט אחד. אנחנו מחפשים אנשים מאוד אינטליגנטים. כדי למצוא אותם, תכננו מבחן. החתימה, ציקדה 3301. אף אחד לא ידע מי כתב את זה, אבל אלפי אנשים מכל העולם התחילו לפתור. החידה הראשונה הייתה תמונה שנראתה רגילה, אבל מי שפתח אותה בתוכנה מיוחדת, גילה הודעה מוסתרת בתוך הפיקסלים. ההודעה הובילה לאתר. האתר הוביל לספר קוד. הספר הוביל למספרי טלפון בטקסס, בפולין ובאוסטרליה. מי שהתקשר שמע הודעה מוקלטת עם רמזים נוספים. ואז זה הפך למטורף. הרמזים יצאו מהאינטרנט לעולם האמיתי. מדבקות עם סמל הציקדה